שלום וברכה. פרשת אמור פותחת בדינים של הכהנים. למי מותר להם להיטמא ולמי אסור? עם מי מותר להם להינשא ועם מי אסור? ועל הכהן הגדול אסור לו להיטמא לשום נפש, לשום מת, אפילו לאביו ולאמו, רק למת מצווה. וכך נאמר, והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה, ומילא את ידיו ללבוש את הבגדים. את ראשו לא יפרע, ובגדיו לא יפרום. מה התורה מדגישה הגדול מאחיו? משהו שנראה כגאווה. לא די לומר, והכהן הגדול אשר יוצק על ראשו שמן המשחה. אומרת הגמרא במסכת יומא, הגדול מאחיו גדלהו משל אחיו. הכהן הגדול צריך שיהיה לו שפע, שהוא יהיה עשיר, שהוא יהיה חכם, שהוא יהיה דמות של ההרצה. אם אין לו את זה, אחיו הכהנים צריכים לדאוג שיהיה לו. הם מוסיפים לו כסף, הם מנסים להשתדל שהוא ילמד חוכמה, כדי שהוא יהיה באמת דמות מנהיגותית, דמות להרצה. אבל יש כאן משהו בעומק. למה צריך את זה? התורה רוצה לומר לנו, כל כוחותיו של הכהן הגדול, זה משל אחיו. אם אין את הכהנים שעומדים מאחוריו, אם אין לו עם שתומך בו, אין ערך לתפקיד, לכותרת, לטייטל שיש לו. כל הכותרת באה מזה שיש לו תמיכה ציבורית, מזה שיש לו הערצה מהציבור. הכהן הגדול מאחיו, זה בא מהאחים שלו. כך צריך להיות מנהיג, כך צריך להנהיג, לקבל את התמיכה הציבורית, וזה נובע מענווה, מהקשבה, מיכולת להבין את הקהל. שבת שלום.